מהר. אין פה גשר, אז מה אני עושה עם המכשיר? תפסיק. תפסיקי. עם הילד, יש מישהו על הילד? מישהו הופקד על הילד? קראתם, אבל מה זה אמרתם להם? אקמו זו מערכת חוץ גופית שמסוגלת לתמוך ולפעמים גם להחליף לב וריאות של מטופל במקרים שבהם אותן מערכות כושלות. דברים כאלו יכולים לקרות אחרי ניתוח לב. שלפעמים ילד נזקק לאיזושהי תמיכה נוספת לאחר הניתוח שאותה אנחנו נותנים לו באמצעות מערכת האקמו. אני ביקשתי לצאת לקורס כי הרגשתי שזה חשוב שחלק מההכשרה שלי בטיפול נמרץ אני אכיר את המערכת. הרבה פעמים אנחנו נדרשים להיות נוכחים שם, להשתתף ואפילו לקבל החלטות שונות בטיפול בילד באקמו. היה לנו כבר ניסיון בשלוש שנים האחרונות בתפעול של מכונת אקמו על מטופלים שהיו לא יציבים ברמה לבבית. זו סיבה בסיסית מספקת כדי שאני אגיע לפה בעצם להכיר את את המטריה, את אופן התפעול שלה. הקורסים הראשונים היו מאוד קטנים. אני חושב שהקורס הראשון היו בו 12 אנשים, והשני היו 20. הקורס שאנחנו עושים היום הוא של 60 משתתפים, ככה שהמספרים גדלים. זה שלושה ימים אינטנסיביים. בשלושה ימים האלו הם מקבלים רקע עיוני בכלל על כל האקמו, הנושא האקמו, היסטוריה של האקמו, סיבוכים. בחצי היום השני תמיד היה תרגולים של מספר תחנות שבעצם היה לנו אפשרות hands on. יש לנו אפשרות להפעיל סימולטורים שמדמים מצבי חירום באקמו, שאני חושב שאין להם אח ורע בעולם. זה פיתוחים שעשינו פה אצלנו, ומאפשרים לנו לדמות את המצבים המאוד מאוד מאתגרים של מקרי חירום באקמו, ולתרגל אנשים במתן מענה למצבים האלה. מצבי חירום קורים לעיתים רחוקות במציאות, ואז אתה צריך להיות מוכן. קיבלתי המון ידע בקורס הזה. מחלקה מאוד מקצועית, רצינית, עשה ניתוחים מורכבים. אמיר הוא מרצה נהדר. הספר שהתלווה לקורס היה רציני ומעמיק. יש הבדל מאוד גדול באיך שמבינים את המכונה ואת הגישה לחולה שנמצא ונתמך על ידי את המכונה לפני ואחרי הקורס. המהדורה של ספר ההפעלה של המכשיר, שהוא גם ספר הקורס, יצא במהדורה תשיעית לכבוד הקורס הנוכחי. אנחנו כבר עם מאות חניכים בקורס הזה. אנחנו נהנים ללמד. יש לנו משוב מעולה מאנשים שעושים את הקורס. חשוב לנו גם שידעו שאנחנו פה.